לפני כשנתיים עברנו מוטי ואני לגור ביישוב חוות יאיר, יישוב שהתאהבנו בו מהרגע הראשון, ומוטי התאהב בו עוד מהיותו מפקד של הגזרה. ב7 לאוקטובר, בוקר שמחת תורה, התעוררנו להקפצה של כיתת כוננות, ומיד מוטי הבין שיש אירוע שמתרחש בדרום. ביוזמתו, עם אקדחו האישי, הוא יצא על מנת להציל כמה שיותר יהודים. הוא נפרד מאיתנו בפתח הדלת, ולוי, הבן שלנו, שאל אותו האם הוא יחזור היום, והוא ענה לו שהוא יחזור בעוד כמה ימים. לאחר קרבות ממושכים, מוטי נפל, וקיבלנו את הבשורה רק לאחר כמה ימים. פה בנקודה שאני עומד בה עכשיו, לפני כשנה, היה פיגוע ירי לעבר היישוב, לעבר הבית כנסת של חוות יאיר. ערבים היו באים לפה באופן קבוע, זורקים צמיגים, מנסים להעביר את השטח, עושים לייזר על היישוב, צועקים, מקללים. אנחנו חייבים לשמור על הנקודה הזו, כדי להגן על תושבי היישוב והסביבה. היכולת שלנו להתקיים פה בארץ הזאת הוא להתיישב בה, בכל מקום וספציפית בשומרון. אם אנחנו רוצים להראות לעצמנו, לעם היהודי, אם אנחנו רוצים להראות לערבים שגרים בסביבה ולכל העולם שהארץ הזאת היא שלנו, אנחנו צריכים להתיישב בה. ואין ערך גדול וחשוב יותר, ספציפית בנקודה הזאת, קרובה לחוות יאיר, לערבים פה מסביב שיבינו, הנקודה הזאת היא חשובה אסטרטגית, ביטחונית, וכמובן להנצחה של גיבור ישראל, חברנו מוטי שמיר. מוטי תרם את מיטב שנותיו למען אהבתו לארץ, וחינך את פקודיו לאהוב ולשמור עליה, ואין ראוי ומתאים מלהנציח אותו במצפה והתיישבות באדמה ובאזור שכה אהב.